לאמא שלי ולי יש את אותן ידיים בדיוק. אנחנו מדברות בטלפון כמעט בכל יום. כשהיא מספרת לי שכואב לה משהו, מתחיל לכאוב לי באותו מקום. אני ואבא שלי כמעט אף פעם לא מדברים בטלפון, אבל אם אנחנו כן מדברים, הוא תמיד פונה אליי בלשון רבים, ומסיים כל שיחה באותה הברכה. תחזיקו מעמד. זה נשמע בערך ככה. גו. מטלי, מה שלומכם? מטלי. בסדר, אבא. איך אתם? מטלי. רגיל. משקל, משקל, סיכון. סגירה. מטלי, מה איתכם? מטלי. בסדר. אמא. מה? את יודעת מה המשאלה שלי? מה? שאת ואבא לא תמותו. אני לא מתחילה שיחת מוות עכשיו. מוות? תגיד, אם אתה כבר פה, אז אפשר שאלה? נסי. מה קורה אחרי? כאילו, יש משהו? לא יודעת, אפשר לחזור? כל החיים מתלוננים, בסוף רוצים לחזור.